שלום לכם צופים יקרים, אנחנו בתוכנית נוספת של מדברים בשניים, וכמו תמיד נמצא איתי באולפן חברי עורך הדין שרון הארי. שלום שרון. שלום רב. מה שלומך? ברוך השם, בסדר גמור. יופי. על מה אנחנו מדברים היום? אנחנו לקראת חג השבועות, חג מתן תורה. וחשבתי ביני לבין עצמי באמת מה יכול להיות נושא מעניין. ונתקלתי בכמה שאלות במהלך השנים האחרונות ששאלו אותי לקוחות שלי, עורכי דין מתחום אחר. והשאלה היא כזו, אתה בתור עורך דין פלילי, שמתעסק בצווארון לבן, בעבירות פליליות, חי לפי דיני ראיות. זאת אומרת, ראיות קבילות, ראיות לא קבילות, ראיות נסיבתיות, ראיות חפציות, ראיות רפואיות, ואתה חייב להביא ראיות מעבר לכל ספק סביר בבית משפט על מנת להרשיע אדם, כך נוהג בית המשפט. ואתה הרי לא ראית במו עיניך, ואף אחד לא ראה ולא אמר לך שראה, את מתן תורה לעם ישראל. ובכל זאת אתה מאמין, ואתה עושה מצוות כמה שאתה יכול, ומניח תפילין. ואנחנו רוצים להבין איך אתה, כאיש משפטן שיודע שרק מה שראו עיניך, או שיש ראיות כדי, מעבר לכל ספק סביר, אז בית משפט רגוע כדי להרשיע ושולח אנשים למאסרים. איך אתה מאמין ועושה את כל הפעולות האלה אם לא ראית במו עיניך? עכשיו, אני מנסה להסביר ולא תמיד מצליח. לא מצליח. אז השאלה איזה ראיות יש לעם ישראל? קבילות. הבנתי. אז אני רוצה להיעזר בשירותיך כעורך דין, ולנסות לנתח איתך שלושה דברים לפני שאנחנו מתחילים. לפני שאנחנו עוברים לבית המדרש, אנחנו נהיה בהיכל המשפט. אתה אמרת עכשיו בדבריך שלושה דברים שבעיניי הם הנחות יסוד. אחד, בבית משפט צריך ראיות. נכון. וכאן אני שואל, בתור הדיוט מן השורה, מהי ראיה? דבר ראשון. דבר שני, אתה אמרת שכדי להרשיע צריך מספיק ראיות שיהיו מעבר לספק סביר. נכון. דהיינו 91%. ואני שואל, מה זה סביר? זאת אומרת, מי הוא הקובע האם הראיות שהצטברו העבירו מ-90 ל-91, ואז נרשיע, או שאנחנו נשארים ב-90, זאת אומרת... גם בהרכב של שלושה שופטים בתיקים חמורים, או בעירורים, יש מחלוקת בין היושבים, ואז באמת נכון, הרוב אבל, קובע. אבל הרוב שקבע נגיד לזכות, או בוא נגיד הפוך, שכשהרוב קבע לחייב את הנאשם, כן. בסדר? אז אוקיי, יש מישהו אחד שהוא אומר, לא, נראה לי שאין כאן... שיש מספיק. ספק, או שאין בכלל. או שאין. והאחרים אומרים, אצלנו זה מעבר ספק סביר. נכון. כיוון שיש שניים שהם מעבר ספק סביר, אנחנו מאשימים. נכון. כי יש מרשיעים רוב. ושולחים למאסר במידת הצורך. עכשיו, אני יושב איתך. אתה מסתובב בבתי משפט, ואני שואל אותך, כאיש מקצוע, איך קובעים מהו מעבר לספק סביר? מהו הסביר ומהו המעבר לסביר? אז אני אסביר. יש הלכות של בית משפט עליון. כן. ויש ספרות, ששם קובעים, ויש את החוק עצמו, פקודת הראיות, ששם נקבע, א', מה זה ראיה קבילה ומה לא קבילה. מה זו ראיה? ראיה זה אמצעי שאפשר להישען עליו, בצורה שהאדם הסביר, אם היא קבילה, כן? יחשוב שזה מספיק כדי להוות הוכחה שהדבר קרה. כלומר, אתה אומר, יש לי כאן מוצג משפטי, נכון. נניח אקדח עם טביעת אצבע נכון. של אדם פלוני. ואין הסבר סביר איך הטביעת אצבע הגיעה לאקדח. יפה. אז אנחנו... סביר להניח שהנטל עובר אליך לשכנע מדוע זה לא אתה. יפה. טוב, הפוך. ולא יפה. הנטל על הטביעה. ואז אתה בבעיה. אבל זה לא 100%. זה לא 100%, אבל אם יש טביעת אצבע שלך, ואין לך הסבר סביר איך הגיעה טביעת אצבע שלך לאקדח שנראה בליד ביתך זרוק, וביצעו באקדח הזה פשע, אז אתה בבעיה גדולה מאוד. זה נכון, אני מסכים. אז זה יכול לעבוד הרשעה. זאת אומרת, אנחנו כאן בעצם אומרים... זה אומר שהחזקת את האקדח. כן, אבל מה שאנחנו אומרים כאן בעצם, זה שכל מערכת המשפט מבוססת על ההנחה שישנה איזו סבירות מסוימת, שהיא גבוהה מאוד. סטטיסטית, שאם היינו שואלים מתוך 1,000 אנשים, מה בדיוק. אתם אומרים, איך הגיע לכאן? אז 910 אומרים שכן. זאת אומרת שאם אנחנו היום מציגים, לקח דוגמה, אני אקח דוגמה מהיום. זאת אומרת, יש הרשת מלאה מכל מיני נתונים ועובדות וחצאי עובדות ופרשנויות של אנשים שטוענים שכל העסק של הקורונה, יש פה איזו קנוניה עולמית שמנסים להנדס את העולם, לדלל כן. אוכלוסיות וכו' וכו'. שמעתי את זה. כן.
עכשיו, אני לא מביע דעה. זאת אומרת, אין לי כלים כדי להביע דעה. אני לא יכול לדעת מה נכון, מה לא נכון. שואל אותי, במבחן הסבירות, מבחן הסבירות שלי אומר שזה לא נכון. אבל אין לי ראייה. אין ראייה. גם להם אין ראייה. זאת אומרת, בית המשפט לא תמיד מתבסס על ראייה אחת. הוא מתבסס על שלל ראיות. על שלל ראיות. דרך כלל ראייה אחת של ממצא מסוים לא תמיד מספיק. הוא מחפש עוד. השאלה הוא שלי... הוא בודק גם מה גרסתו של הנאשם. אם יש לי ראייה של 70%, אתה אומר על בסיס זה לא מרשים. לא. לא. אבל אם יש לי 5 ראיות של 70%, אז יכול לחזק אחת את השנייה. אבל כל אחת מהן לבד לא מחזיקה. נכון. אז איך כשאתה אוסף את כל ה-70%, זה נהיה יותר מ-70%? זה מצמצם את האפשרויות, זה לא נהיה יותר. הבנתי. זאת אומרת, אתה בעצם אומר לי, כאיש מקצוע... יש גם ראיית חיזוק וראיית סיוע. אין 100%. אין 100%. השופט צריך לקבוע... 91. האם הנאשם... מעבר לכל ספק סביר. ביצע את הפשע מעבר לכל ספק סביר, נכון, או לא. נכון. יש בדיחה, כן. שמספרים אותה בקרב עורכי הדין, מימים ימימה, שסנגור במשפט רצח סיכם וביקש לזכות את הנאשם, ואמר להם בסוף שהנאשם האמיתי שרצח את המנוח, נכנס בעוד 5 דקות מהדלת הזאת. הוא מבקש לעשות הפסקה. הם עשו הפסקה וחזר, ואף אחד לא נכנס. אמרו לו, תגיד, אתה עושה צחוק? הוא אומר, אבל אתם נתתם להפסקה. זאת אומרת, שהיה לכם ספק שאולי יש מישהו אחר וזה לא הוא. הוא הורשע בסוף, אבל זה הספק, אבל מתעלמים ממנו. זאת אומרת, צריכים, יש לנו רף שקבענו באופן שרירותי, אם זה עבר את הרף הזה, אנחנו מאשימים את הבן אדם. נכון, למרות שאין מדד מדויק ואין שעונים מדויקים, זה לפי גם עכשיו, על סמך זה, תחושות הבטן וניסיון מה, החיים. אני לא סתם שואל, זאת אומרת, אני לא חופר לך סתם. לפי... המעבר לספק סביר הזה, אנחנו גוזרים על אנשים או נשים חמורים. מאוד. זאת אומרת... ולפעמים גם טועים. לבלות את כל החיים בכלא וכו'. או מספר שנים, ולא פעם יש טעויות, למרות שזה מצומצם מאוד, כן? לרוב פוגעים. אבל יש מקרים שעושים טעות כי זה בני אנוש. אני כבר מסביר למה עשיתי את כל הסיבוב הזה, אבל עוד שאלה אחת ברשותך. כן. השופט צריך לקבוע... משהו, באופן שהוא ודאי של מעבר לספק סביר, למרות שהוא לא היה במקום. נכון. זאת אומרת, אנחנו מתבססים על הסכמה, שלמרות שלא הייתי במקום, אני יכול לדעת בדיוק, בדיוק. מה היה במקום בלי שהייתי שם. בהתאם לעדים שראו. עדים, ומה עוד? ממצאים, כמו טביעות אצבע, ממצאים פורנסיים, מעבדה, דם שהיה במקום. מצוין. שיחות טלפון, האזנות סתר, התכתבויות, עדים שראו דברים. אז בוא נסכם... ראייה נסיבתית שהיית במקום ואין לך הסבר מה עשית שם, בכלל. בסדר. אז בוא נסכם את 3 הדברים שעסקנו בהם. א', שאין 100%. נכון. ב', שאנחנו צריכים שזה יהיה מעבר לספק סביר. נכון. ג' שאנחנו יכולים לקבוע מה היה למרות שלא היינו שם. בסבירות גבוהה מאוד, כן. כמובן. בסדר? כן. עכשיו, למה עשיתי איתך את כל הסיבוב הזה? אני, השם זיכה אותי, שברוך השם כבר יותר מ-20 שנה, אני נפגש עם אנשים בדיוק בצומת שאתה דיברת עליה. זאת אומרת, אני נפגש עם אנשים שאומרים, תוכיח שהתורה היא אמת. כי אני יוצא מנקודת הנחה ש... אם הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, הוא לא רוצה שנקיים את התורה הזאת רק כי אנחנו מאמינים. לא. למה? כי אם כל הנאמנות שלנו לתורה מבוססת על הרגשה, יכול מחר לבוא מישהו אחר ולתת לנו להרגיש משהו אחר. לרשום משהו אחר, כן? חוץ מזה, זה לא מוסרי. לתבוע מבן אדם, להקריב את החיים שלו, להגביל את החיים שלו, כשאתה לא נותן לו שום נקודת אחיזה, שהוא יהיה בטוח שזה נכון. נכון. אגב, זה כתוב בתורה. זאת אומרת, בתורה כתוב, וידעת היום, והשבותה אל לבביך, כי השם הוא האלוהים. זאת אומרת, כשהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעשה את מה שהוא אומר, הוא מתגלה אלינו, לפחות כך כתוב, למה הוא מתגלה אלינו? כדי שתהיה לנו ודאות, כן. שהסיפור אמיתי. כי לא תובעים מאנשים לנהל אורח חיים כל כך מורכב. בלי שיש ראיות. בלי שיש ראיות ברורות. וזה לא קרה בשנים האחרונות. לא קרה. עכשיו, אומרים לי אנשים, אנחנו מוכנים לקיים את התורה.
תוכיח. מי אמר שזה נכון? זאת אומרת, הם גוררים אותי לבית המשפט. לראיות. לדיני ראיות. כן, אפשר להבין גם. אני מסכים לגמרי, אני בעד זה. אגב, לא סתם השם נתן דווקא לעם הזה את התורה. כי הוא יודע שהוא אחר. כן, אתה חושב. אבל, כשאני מתחיל את המהלך, אני אומר להם, תראו, אני רוצה לתאם ציפיות. אני מבקש שתהיה אמת מידה אחידה ממה שאנחנו דורשים מעצמנו לבין מה שאנחנו דורשים מהתורה. אתה מקבל החלטות על בסיס מעבר לספק סביר? לא. כשאתה מקבל החלטה כשופט. כשופט כן. כן. מעבר לספק סביר. אבל נכון? ביום יום אנשים לא תמיד הולכים למעבר. הם הולכים על הרבה פחות. הרבה פחות. יפה, אבל אני לקחתי את הרף גם המחיר. גם להתחתן זה הרבה פחות. נכון. לא, להתחתן אין שום ספק ושום סביר. כן. אבל כשאתה תובע כחברה ממערכת משפט לשפוט אמת, האמת היא מעבר לספק סביר. נכון. אני דורש את, אותו, את אותה אמת מידה גם לתורה. זה לא ייתכן שכשאתה בא לתורה, אתה אומר לי, תשמע, אתה מקשה לא, מעבר לכל. זה לא 100%. אתה מכיר את המשפט הזה? כן. תשמע, זה לא 100%. עכשיו, אני אומר לך מראש, אין לי 100% לכלום. כן. זה לא בטוח גם שאנחנו יושבים עכשיו ומדברים. נכון. גם זה לא בטוח. אין 100% בשום דבר. בשום דבר. אז איך אפשר להוכיח? אז אם זה לא 100%, אני לא מוכן לקיים. בסדר. אבל למה כשזה קשור לדיני ראיות, אתה הולך לבית משפט, אז מעבר ספק סביר, אתה כן מקיים. לכן ביקשתי לך מהם הראיות, מהו הסביר וכו'. עכשיו, סביר זה מושג מאוד יחסי. נכון. זה תלוי בחינוך, זה תלוי בגיאוגרפיה, נכון. זה תלוי במנת המשכל, זה תלוי בהרבה דברים. נכון. אבל בנינו לעצמנו איזושהי הנחה מסוימת, ועלה אנחנו מתחילים. כלומר, אנחנו מחפשים עדויות, כן. סליחה, אנחנו מבקשים לברר אמינות של אירוע, כן. אם מתרחש או לא, בלי שהיינו שם. בלי שהיינו, בלי שראינו ובלי ששמענו. כן. אנחנו שופטים. העדויות הכי השופט שיושב שרון, שמע במו אוזנה וראה במו עיניו. השופט שיושב בבית המשפט לא היה במקום. לא היה. גם לא שמע ולא ראה. יפה. אז גם אנחנו לא היינו ולא שמענו ולא נכון. ראינו, ואנחנו מבקשים להחליט האם היה או לא היה. אבל בבית המשפט באים עדים שראו במו עיניהם, כן. או יש ממצא שקשה מאוד להתגבר עליו, ממצא מדעי, טביעות אצבע, טביעות נעל, דברים רציניים. ופה יש קצת פער גדול בין האנשים שראו את התגלותו של הקדוש ברוך הוא להיום. זאת אומרת, אין עדים שיכולים להעיד על זה בכלל. אתה אומר לי למה זה בעייתי לקחת את התיק הזה. נכון. בסדר, בסדר. בעייתי לקחת. זה בעיה, וזה מסכים לקבל. אבל עדיין אנחנו נמצאים בבית משפט. נכון. ומנסים לבדוק האם יש ראיות לאמיתות התורה או לא. נכון. יפה. לכן אמרתי, אני רוצה להציב את הרף קודם כל. שאני לא יעבוד, ואז בסוף השופט יגיד לי, לא, זה לא מקובל עליי, ממך אני דורש 100%. אין כזה דבר. מי מוכן לעמוד לפני שופט כזה? נקרא הגנה מן הצדק. מי יכול לעמוד לפני שופט כזה? אין אפשר. אז בוא נעצור כאן. אני רוצה ללכת איתך למשהו אחר. היה איש אחד, לא חכם במיוחד, היו חכמים ממנו, בתחום שלו. הוא היה מכחיש שואה. קראו לו ארנסט זונדל. והוא התראיין בערוץ טלוויזיה אמריקאי, ושטח את משנתו. והוא אמר למראיין ככה, שלא מתו 6 מיליון יהודים בשואה, ושלא היו תאי גזים להשמדת אנשים, אלא רק לחיטוי בגדים. במחנות נהרגו משהו כמו 100,000-200,000 יהודים, אבל גם זה לא היה בשיטה של פתרון סופי, אלא זה בדרך כלל כשיש מלחמה, זו שכבה סוציו-אקונומית הכי נמוכה, משלם את המחיר הכי גבוה. לא הייתה שום מלחמה. ואז שואל אותו המראיין, אז איפה נעלמו כל יהודי מזרח אירופה, מרכז וכולי, מערב אירופה, לאן הם נעלמו? אז הוא אומר לו, הם הועברו בחשאי לארצות הברית ולישראל. והעדים שראו את הדברים שקרים כולם. אז כולם משקרים. אבל זה מאות עדים. שקרנים. והתצלומים מזויפים. התצלומים מזויפים. הוא לא היה מצליח בבית משפט. לא היה מצליח? עכשיו תקשיב. למה שיעשו את זה? הוא שואל אותו. לאיזו מטרה? אז הוא אומר לו, מה, אתה יודע כמה שילומים מדינת ישראל קיבלה בגרמניה? בלי השילומים מגרמניה, מדינת ישראל לא הייתה יכולה להחזיק מעמד בתחילת שנות ה-50. היא הייתה מתמוטטת. של כסף הם עשו את זה.
זו קנוניה עולמית שנעשתה בשביל כסף. ככה הוא טעם. אז שואל אותו המראיין, תגיד, מה, לא היה פתרון סופי? אז הוא אומר, מה פתאום? אז הוא אומר לו, ואם אני אראה לך הקלטות ומסמכים, הוא אומר, אני בן אדם רציני. אם אתה תראה לי מסמכים אותנטיים, מקוריים, שאם לרורה לחסל את העם היהודי, אני משנה את דעתי מיד. אז המראיין מראה, זהו, שלחנו מישהו לארכיון השואה בוושינגטון, והוא הביא את המסמך המקורי, והראינו את זה לזונדל, והוא טען שזה מזויף. טוב, אז אי אפשר להתמודד עם אחד. לא, אני שואל לך, אנחנו בית משפט ישרון, עד שכך. זה מזויף. איך אנחנו יכולים לאמת? מסמך. יש, בדין הפלילי יש מומחים שיכולים לקבוע אם המסמך מזויף או לא. המומחים האלה, יש להם שיקול דעת. נכון. הם שתפים פעולה עם הממסד. הבנתי, זאת טענתו. איך אפשר להוכיח דברים? עכשיו, קח את הכחשת השואה. אתה מיד שלפת כעורך דין. שמע, יש עדים, יש תמונות, נכון, יש מסמכים. נכון. אבל הוא יגיד ככה, מיד אתה כבר עושה את החשבונות. כן, אני כבר יודע מה הוא בישיבה. יגיד. מצוין. זה היום. עוד 20-30 שנה לא נשארו עדים. איך נתמודד עם הכחשת השואה בעוד 30 שנה? יש הקלטות של ילדים שמדברים. הקלטות... מספרים. זה מזויף. מזויף. הבנתי. איך נתמודד עם זה? גם התמונות מזויף, אז אתה... יישאר רק דורות שמספרים. אני לא מדבר איתך על המאה ה-15. על סמך אבא ואמא שיספרו לילדים. אבא יספרו לילדים. זה עובד בבית משפט? לא. לא, אז גמרנו. אז לא הייתה שואה. זאת אומרת, אנחנו הולכים לקראת תקופה... שאלות 50 שנה. שמה שלנו היה ברור, בוודאות, כי סבתא שלי סיפרה לי. היא הייתה שם. היא עצמה שסיפרה, כן. יבואו אנשים. עוד דור שניים אין סבתא. יגידו לך בפנים, אתה מדבר שטויות. וזה יכול להיות שזה יהיה הנין שלך, שיגיד לך את זה. כי זה לא יכול להיות, כי זה לא הגיוני. זאת אומרת, יש כאן אירוע שקרה בדור שלנו, במאה ה-20, ועוד 100 שנה, עוד 100 שנה בכלל זה בעיה. הוא יהיה שנוי במחלוקת. אגב, כבר היום, בארצות אירופה, כשמתראיינים מכחישי שואה, יש ניצוצות. אז אומרים, זה שנוי במחלוקת. אתה מבין? איך אפשר לשמר אירוע כדי שיהיה קביל כעדות בבית משפט גם בעוד 100 שנה כשלא יהיו עדים? זו העבודה של שנינו. זאת אומרת, אנחנו עכשיו נמצאים 70 שנה אחרי השואה, 70 משהו שנים אחרי השואה, ואנחנו רוצים שאף אחד לא יוכל לבוא ולהגיד שלא הייתה שואה, ומי שיבוא ויגיד, אנחנו נטבע אותו בית משפט, אני יודע, פשעי מלחמה בהג, ואנחנו נצליח להוכיח שם שהוא משקר. איך עושים דבר כזה? הרי אתה אמרת לי... בדרך המשפטית יש דרך לעשות. איך? יש מה שנקרא עדות מוקדמת. דיינו. ברגע שאתה מבין שעוד כמה שנים אדם לא יחיה, או שמצבו הולך ומדרדר, אתה מבקש היום בבית המשפט לקרוא... נתן מעטפות, דברים כאלה. כן. אתה מבקש היום עדות מוקדמת מאותו אדם, שיעיד היום בבית משפט על משפט שצפוי להיות למישהו אחר, או נגד מישהו אחר, בנושא מסוים. מהסיבות של א', ב', ג', ד', מצבו הבריאותי, גילו וכו'. ואז בית משפט עורך פרוטוקול עם עורך דין שמייצג וחוקר, וזה נשמר. על ידי בית משפט עם סמל של מדינת ישראל. ואז הופך להיות עדות ראיה קבילה. גם עוד 50 שנה. לכל החיים. יכולים להגיד שאולי זה... לא, מזויף לא יכולים להגיד, מכיוון שיש חותמת, זה נכנס לתיק. וזאת העדות. עכשיו, אם הבן אדם הולך לעולמו, הוא לא יכול להעיד, אבל אם הוא עיד לפני, זה קביל. אז לכן ביד ושם עושים דפי עד וכאלה? נכון. זאת אומרת, אני לוקח את סבתא שלי, היא רושמת. היא רושמת הכל, מוקלטת. אז כמה שקרנים יכול להיות? אז יש עוד עדות ועוד עדות ועוד עדות ועוד. אז אתה אומר, במאזן ההסתברויות, העדויות האלה שכנעו אותי שהיה. זאת אומרת, אם אני רוצה עכשיו, אתה פה על תקן של היועץ המשפטי שלי. זאת אומרת, אני יש לי מטרה. המטרה שלי זה לשמר את השואה. את השואה. אז אפשר. כעדות קבילה במערכת משפטית שלא יהיה ניתן להכחיש אותה. נכון. אז אני רוצה להגיד לך מה התוכנית שלי, ואתה תתקן אותי איפה שיש בעיות, איפה שזה חזק. אתה גם מגיש את המוצגים שיקבלו חותמת, זה מוצגים בתיק לכל החיים, סרטונים, תמונות, רעיונות של כמה שקרנים. דרך אגב, בשביל לשקר ולהמציא סיפור כזה צריך להיות מניע. מה המניע? בשביל כסף. אבל אין כסף, יש רנטות שנגמרו, אנחנו מדברים על עוד 50 שנה. מה המניע? זה בושה וחרפה, זה כאב עצום, אז לא צריך את זה סתם. אז אחד שרואה...
30 עדים ו-40 עדים וסרטונים וסערות ונעליים ועדיין מקומות, וזה שיש בגרמניה בכלל אנדרטה שהם צריכה את זה. אז איך יש מכחישי שואה? זאת אומרת, הם לא סבירים. הם הלא סבירים. אוקיי. אז בוא תראה מה עשיתי. אני בניתי תוכנית. הרי העדים הולכים להיעלם. אז אני לפני נניח 20 שנה, כשעוד היו יותר עדים, פרסמתי לכל בעיתונים וכו' וכו' וכו', שכל ניצולי השואה שעדיין חיים איתנו, אנחנו מבקשים שכל אחד מהם ירשום עדות. כן. איפה השואה תפסה אותו, ואיך הוא יצא ממנה, ומה עבר עליו. ואנחנו רוצים שזה יעשה בפני עורך דין, נוטריון, הכל. חוקר, שופט, זאת אומרת, מרכיבים צוותים ושולחים אותם לאנשים, כן. ומתעדים את כל העדויות. אחרי שאספנו 250 אלף עדויות, אנחנו מצליבים את כל העדויות אחת עם השנייה כדי לבדוק אם יש תאריכים זהים בעדויות שונות שיכולות לספר לנו למשל על איוון היום את רבלינקה. כי אם ב-29 לנובמבר 1942 הגיע איוון היום לטרבלינקה, אז כל מי שהיה בטרבלינקה בתאריך הזה לא ישכח את האיש הזה. כמה עושים? אחרי זה אנחנו לוקחים את כל העדויות, אוספים אותם למסמך אחד, רושמים את כל העדויות, מספר סידורי, ואוספים את כל העדים לפאר גני התערוכה, בסדר? ואנחנו עושים שם משהו כדי שיהיה מעוגן מבחינה משפטית, תגיד לי אם יש בזה, משהו. באים כולם, ואז הכרוז מודיע שכל אחד ייקח את העדות שלו, שיבוא עם הילדים, עם הנכדים שלו, ויעביר את העדות שהוא רשם לבן שלו, ויגיד לו, בני, העדות הזאת נכתבה ונחתמה על ידי. כל מה שכתוב כאן זה אמת. אני ראיתי, אני שמעתי, אני עשיתי, אני חוויתי. אני חוויתי, זאת האמת. קח את המגילה הזאת, שמור אותה אצלך. לדורות הבאים. למה? כדי שאם עוד 50 שנה יבוא מישהו ויגיד, לא הייתה שואה, אתם תוכלו ללכת במקומי, אני כבר לא יהיה כאן עוד 70 שנה, אתם תוכלו ללכת במקומי לבית המשפט, והעדות שלכם תהיה קבילה בגלל מה שעורך דין שרון נהרי אמר. בסדר? מעבירים את כל המגילות לילדים. עכשיו, עוד נקודה. יש בעיה. סביר להניח שבכל בית של ניצולי שואה, המגילה הזאת תהיה אחד הדברים הכי חשובים וקדושים במשפחה הזאת. זאת אומרת, אם חס ושלום צריך לברוח מהבית, אחד הדברים הראשונים שהם יקחו איתם את המגילה הזאת. אבל עוד דבר. מה יקרה אם יתברר שבוונצואלה, בקרקס, חי איזה ניצול שואה, שיש לו סיפור מרתק, אבל הוא לא שמע על המערך הזה שאנחנו בנינו, והוא ירצה להוסיף את העדות שלו למסמך. זו בעיה גדולה. מאוד. כי כל האמינות של המסמך... זה נקרא עדות כבושה. מה זה? מאוחרת. מאוחרת, כבושה, שלא נאמרה אז. נכון. זאת אומרת, יש בעיה. המשקל שלה מאוד נמוך. לא רק שהוא נמוך, אנחנו בשביל להוסיף את העדות שלו למסמך שנמצא אצל כולם, כי לכולם יש את המסמך שמרכז את כל העדויות, ואם נוסיף את זה רק למסמך אחד, יתחילו להיות גרסאות שונות. ואתה יודע, גרסאות שונות של עדויות... מפיל לא את הסביר, את המתחת לסביר. לכן, אנחנו חותמים את המגילה במעמד העדים הראשונים. זאת אומרת, במעמד אלו שהיו בשואה. חותמים ולא משנים יותר, לא משנה מה יהיה. אפילו אם יבוא מידע סנסציוני, שום דבר. מעבירים את זה לילדים, אוסרים להוסיף, אוסרים לשנות, ומבקשים מהם שישמרו על זה ויעבירו את זה לילדים שלהם. בסדר? עכשיו בוא נניח שאחרי מעמד כזה, קם זונדליסט אחד בהולנד, ואומר, לא הייתה שואה. מה אנחנו עושים, שרון? ישר שולפים. הולכים לבית משפט, מביאים את המסמך. אנחנו אמנם לא היינו באושוויץ. אבל כל העדים. אבל כל העדים שאנחנו היינו איתם כאן, וראינו שהם חתמו, והם חתמו בפנינו, כן היו. ומכאן, שלפי המסמך הזה, אם היו מגיעים כל העדים הראשונים לבית המשפט, בבית המשפט היה קובע שהייתה שואה. נכון. לכן, אנחנו מבקשים בית המשפט להכניס את האיש הזה לבית סוהר, באשמת הסתה, הפצת שקרים וכו' וכו'. נכון. זה, מבחינה משפטית זה עובר? כן. זה טוב, דור שניים. אבל איך אני משמר את זה לעוד 10-20 דורות? זו בעיה. אגיד לך למה, כי... כל טוב ויפה, אבל עם השנים יש לו מגילת יוחסים. את הסבתא שלו, מגילת יוחסים, מיוחס למי הוא מיוחס, העולם מתקדם, לא מעניין אותו. ואנחנו רוצים
שלעולם לא עוד. אז חייבים לשמר את זה. אנחנו עושים יום השואה למשל. השואה, באמת. אבל זה עדיין לא מספיק. אני צריך שאני אוכל להגיד, יש לי רצף, רצף של עד מפי עד מפי עד מפי עד עד בית המשפט. נכון. איך אני עושה דבר כזה? אז אני אגיד לך, אני מקים מועדון. מה תפקיד המועדון? חוץ מהעדות שהיום, אדוני עורך הדין אומר שהיא קבילה בבית המשפט, אני צריך שיהיה מישהו שנושא את העדות הזאת, וזה תפקידו. זאת אומרת, הוא לא מתעסק בכלום חוץ משימור זיכרון השואה. זה הכל. וכל המועדון סביבו עושה את זה. תומך בזה, מדבר על זה. מדבר פעם בשנה, פעמיים בשנה, אבל יש לנו את הגרעין הקשה, שזה מה שהוא עושה. ואנחנו בונים תוכנית מאוד מאוד מורכבת לגרעין הזה. קשה מאוד לשרוד בגרעין הזה, אבל אנחנו בונים אותה. למשל, אנחנו קובעים שמי שחבר במועדון, לא חייבים, אבל מי שרוצה להיות חבר במועדון, חייב ללכת עם כלי צהוב, למשל. למה כלי צהוב? זילות השואה, הפוך. אתה הולך בשדרה החמישית במנהטן. היום אתה לא הולך, כן, אבל כשאתה הולך, ואתה הולך עם כלי צהוב, אתה מסתכל פרובוקציה. אנשים מתחילים לדבר, מה זה, מה, מה פתאום, מה, מו, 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 השואה וזה. זאת אומרת, אתה משאיר את זיכרון השואה חי. ואז שואלים, מה זה, אמא, מה זה, אבא, מה זה? כן. למה, מה היה? בדיוק. או למשל, כל חברי המועדון על הדלת למעלה, על המשקוף למעלה, שמים סמל של העבודה משחררת, למשל. כן. אז כל מי שעובר, הרי כולנו יודעים מה זה עבודה משחררת, כל מי שעובר שם, מה זה המשוגעים האלה, מה הם עושים פה? זה מהמועדון של השואה, כך. או למשל, עושים לא יודע אם זה חוקי, אנחנו מדברים, אף אחד לא שומע אותנו. מספר כחול. מספר כחול. לכל הילדים, הילדות, עושים מספר כחול על היד. יש דרך אגב טרנד חדש שעכשיו עושים את המספרים, הצעירים עושים את המספרים של הסבא וסבתא שלהם מהשואה. ראיתי תוכנית טלוויזיה שהתחילו לעשות את זה היום, כדי לשמר. חלקם אוהבים את זה, חלקם לא אוהבים את זה, אבל הם עושים את זה כדי לשמר. כן, גם את מה שאני מספר, הרבה אנשים לא אוהבים, אבל אני לא מעניין אותי אם אוהבים אותי או לא. אמרתי דבר אחד. שאני אעמוד מול בית משפט, תהיה לי הוכחה. שלא יגידו שהמצאת או כתבת או עשית את העדויות של הזה. אז יש לי את המועדון שחי בזיכרון שואה יומיומי ומשמר את המגילה, כשהמגילה המקורית נמצאת ביד ושם, והם, התפקיד שלהם זה לשמר, לעשות הרצאות, להביא, להסביר, ילדים. זה התפקיד שלהם. ויש גם ימים שנתיים, למשל. אתה יודע, יש מסעות לפולין. כן. יש ויכוח עם מסעות לפולין כן טוב, מסעות לפולין לא טוב, לא נכנס לזה. לי יש מטרה. המטרה שלי זה להעביר את כל הילדים של חברי המועדון את החוויה הזאת. ואני אגיד לך גם למה. כי אם בן של חבר המועדון לא ירצה להמשיך במועדון, כל ההשקעה שהשקעתי בחבר הראשון יורד לטמיון, כי נכון. הבן שלו לא ימשיך אותו. זאת אומרת, אני צריך עדות, עדות שאין בה פגם, ואני כן. צריך גם מועדון מתמשך שאין בו חורים. לכן, מילדות, כל יום שלישי בשבוע אחרי צהריים אבא סוגר את העסק, לוקח את הבן שלו לגינה, יושב איתו ומקריא לו ערכים מהאנציקלופדיה של השואה. שם לו מספר כחול על היד, שם לו טלאי צהוב, זאת אומרת, עושה אותו משוגע, אבל לא אכפת לי. שיהיה משוגע. העיקר שיהיה לי רצף של אנשים שיוכלו להעביר את מגילת האש של ניצולי אושוויץ לבית המשפט בעוד 200 שנה. לכן, פעם בשנה אנחנו לוקחים אותם למשל לאושוויץ בירקנאו. אבל לא לביקור ואחרי זה בית מלון ושחק קלפים. שבוע. שבוע בבירקנאו. עם הפנחות מרק, ועם הבגדים, ועם הצעקות, ועם הריח, ועם הכל, זה טראומה לכל החיים. זה טראומה. הם לא ישכחו את זה. אחרי זה, אנחנו לא מחזירים אותם באלעל. באקסודוס. זאת אומרת, מעבירים אותם את כל התהליך שעברו ניצולי השואה, מחנות העקורים, ואיטליה, וצרפת, וארץ ישראל. אני לא יודע, דבר אחד, אם הם יישארו שפויים, את השואה הם לא ישכחו. עכשיו אני שואל אותך שאלה. עברו 100 שנה. כל שנה אני עושה את יום השואה, את המסעות לפולין, את האקסודוס שלי, יום בשבוע, כל אבא לוקח את הבן שלו, עושים מספר כחול על היד. עוד 100 שנה אם אני בא עם המועדון הזה לבית משפט. קביל. קביל? כן. אתה אומר את זה כעורך דין?
כן. כי אין שבירת רצף, יש אותנטיות של דברים שקרו. הרי אפשר גם להרשיע אנשים של רצח שהיה לפני 20 שנה, או על עבירה, אם יש ראיות קבילות ואותנטיות ואין זיהום. אותנטיות הראיות והזיהום מאוד חשובים. אם אני זוכר טוב בתחילת הדיון שלנו, אתה אמרת שאנשים שואלים אותך, איך אתה? שלא ראית, נאמן למסמך שאתה לא בטוח שהוא נכון. שאין לך הוכחה שהוא נכון. שלא בדקת את הראיות. הם לא משפטנים. לא. כי אם הם היו משפטנים, הם היו מבינים שאתה לא צריך לראות את האירוע נכון. כדי לדעת שהוא קרה. אתה בסך הכל צריך שיהיה לך גם את העדות וגם את המנגנון. ואת הרצף, כן. ואת זה יש בתורה. תסתכל. במסמך שכותב משה לכל ניצולי מצרים, מה אומר להם? אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עליכם. כי לא את בניכם אשר לא ראו ואשר לא שמעו את מוסר השם אלוהיכם, כי עיניכם הרואות. זאת אומרת, משה רבנו אומר, כותב במסמך, אתם שנמצאים פה איתי בפארק התערוכה, אתם הייתם שם. מי שלא היה, זה לא מעניין אותי. מי שלא היה, לא... זאת אומרת, אין לי בעיה. אתה היית, תדבר. לא היית, אל תדבר. כן. או, והולך אתכם 40 שנה במדבר. זאת אומרת, מדובר על ספר שנכתב לאנשים בגוף ראשון. נכון. וכולם חותמים עליו. איך אני יודע שחותמים עליו? כי הם מעבירים אותו לילדים שלהם. אבל אין מסמכים עם חתימות אמיתיות של כל החתימה עדות. החתימה זה התפילין, זה הציצית, זה הפסח, זה שמירת שבת. יש לך חתימה יותר גדולה מזה שהאדם פועל וחי ומעצב את רצונו על פי הנאמר במסמך? זה יותר חזק מחתימה. זה הרבה יותר חזק מאמונה. חתימה אפשר זייף. אז חתמתי. איך אמר פעם ראש ממשלה? אז הבטחתי, מה כבר אסור להבטיח במדינה הזאת? אז עצם החיים על פי התורה הם החתימה הכי גדולה שיכולה להיות. עכשיו בוא תראה איך משה רבנו בונה את התקדים המשפטי שאיתו אנחנו בנינו את מודל השואה. קודם כל, הוא כותב את המגילה, חותם אותה ואוסר לשנות. לא תוסיפו על הדבר שאנוכי מסווה אתכם ולא תגרו ממנו. אחרי זה, הוא מפיץ לכל הניצולים את הספר. עכשיו אני שואל אותך שאלה. אם ספר, הספר התנך זה, זה הבסט-סלר של כל הזמנים. אבל זה רק בראשית שמות ויקרא נדמה לי. עד הדברים. עד הדברים. כן, אז יכתוב משה את הדברים האלה אטומם. עכשיו שאלה. יש היום תנך לכל יהודי. בבית יש תנך. עכשיו שאלה. אם מישהו ירצה להוסיף דף לתנך, מה הוא צריך לעשות? לא יכול. הוא צריך לאסוף את כל ספרי התנך בעולם, להוסיף דף ולפזר בחזרה את הספר. זה בלתי אפשרי. בלתי אפשרי. לכן משה רבנו אוסר לשנות ומפיץ את הספר בכמה שיותר עותקים, כדי שאם מישהו ירצה להוסיף עוד סיפור אחד, הוא לא יוכל להוסיף. שאלה איפה המקור? רגע. הוא לא יוכל להוסיף. ולמה כל זה? מה אכפת לך שיוסיף? כי אם כל אחד יהיה רשאי להוסיף לספר שלו סיפור שלא מן העדים הראשונים, אז זה לא יהיה אותם. איבדת את, את הרצף. את הרצף, ואיבדת את הראייה המשפטית. יודעים באמת איך התחיל המקור, או שעל זה אין ראיות? בטח שיודעים. הכל יודעים. הכל יודעים. הראשון, יש יותר פרטים. לא היה מכונת שכפול אז. כותבים. אז איפה הספרים הראשונים? כותבים, היה? תסתכל, ליהודים לא, יש... לא, הספרים שנכתבו בעת, בדיום איתי. זה לא משנה. לא מצאו. תראה, אתה לא יכול לשמר 3,000 שנה מסמך על קלף. לא, אי אפשר. אבל אתה יכול לשמר אמינות של מסמך על קלף. למשל, אתה יודע שהבית של בראשית היא גדולה. נכון, יותר גדולה. יותר גדולה, בכל הספרים. זאת אומרת, היהודים יצאו לגלות וחזרו מהגלות, ואצל כולם הבית גדולה. זאת אומרת, אם תסתכל איך סופר כותב ספר תורה, כמו במקור, קלף, קלף של בהמה, קולמוס מנוצה ודיו. יש הלכות, איך מכינים את הדיו, הכל. ואתה רואה אותו יושב וכותב, ועל זה אומר רבי מאיר, שאל מישהו, מה אתה עושה? אומר לו, לבלר אני. אומר לו, תיזהר במה שאתה עושה, כי אם אתה מוסיף עוד אחת או מוריד עוד אחת, אתה מחריב עולם שלם. את מה הוא מחריב? את אמינות העדות המשפטית. לכן תראה שבבית כנסת, למשל, לפעמים עולים לתורה. כן. ופתאום... במדבר הרייש, בין הרגל של הרייש לגג של הרייש, יש חתך כזה, כלומר, האות לא שלמה. כן. אז קוראים לרב, הוא קורא לילד שיראה, אומר לו, זה נראה חצי חץ, זה לא.
סוגרים את הספר. הספר הזה פסול. ואם אין ספר אחר, תחילי מוסף. לא קוראים בספר פסול, אתה יודע למה? כי זה לא המסמך שקיבלנו ממשה רבנו. הבנתי. כן, אבל מה אתה נתפס לקטנות? אנחנו מדברים כרגע ברמה המשפטית. ברמה המשפטית, אם זה לא זה, זה לא זה. הדרך הזאת של כתיבת הספר, בקדושה, והדיוק, ומנגנון ההגעה השנתי, שהרי כל שנה קוראים את כל הספר, שימר את המסמך היהודי במשך אלפי שנים, בתקופות שהיינו מפוזרים, ובתקופות שגם ניסו לשרוף לנו את הספרים. ותמיד היה... משה רבנו בונה מודל משפטי, שדרכו יהיה אפשר לאמת את הספר גם בעוד 2,000 שנה. ובלבד שיהיה מועדון. ולכן הוא הקים מועדון. מועדון היהודים. המועדון של היהודים. לא כולם היו חייבים להתקרב. היו כאלה שבאו להצטרף, אבל לא כולם היו חייבים. האם זה נכון שפעם לא היה כזה דבר בכלל יהודי חילוני? זאת אומרת, יהודי היה תמיד אחד שעם כיפה, שומר שבת? אני לא יכול להגיד דבר כזה. לא, לפי מה ש... אני אגיד. המושג חילוניות הוא בין 400 שנה. זה מה שאני אומר. זאת אומרת, לפני 500 שנה. לא, אבל צריך להגיד את האמת. לפני זה, לא תמיד כל היהודים שמרו את כל המצוות. אבל גם אם יהודי שמר יותר או פחות, הוא היה דתי. זה מה שאני אומר. הוא היה יהודי. זאת אומרת, אין כזה דבר יהודי לא דתי. בעבר, אם יהודי מאס בדת היהודית, הוא היה עובר לדת אחרת. לא היה... לא היה באמצע. לא היה באמצע. לא היה בלי כיפה, בלי זה. אין דבר כזה. אין דבר כזה. בלי כיפה זה לא העניין. זאת אומרת, או שאתה דבק בדת הזאת, או שאתה דבק בדת הזאת. משה רבנו מקים מועדון. והוא נותן לנו הוראות מעשיות לחברי המועדון. עכשיו, יש אנשים שאומרים שאנחנו משוגעים. נכון. היהודים תמיד היו משוגעים. אבל את היהודים המשוגעים עניין רק דבר אחד. שכששרון וארון ישבו באולפן של ערכים וישאלו האם יש הוכחות משפטיות לאמיתות המסמך, למרות שלא ראינו את העדים, יהיה לנו. קוראים לזה תפילין. קוראים לזה, מה זה התלי הצהוב? ציצית. וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם, אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. שמור את יום השבת לקדשו. למה? למה לשמור את יום? כדי שתזכור שאדוני נתן ב... את ארץ מצרים, יצאנו מארץ מצרים. כן? נכון, למה שמים תפילין? כדי... למען תזכור את יום הוצאתך מארץ מצרים. נכון. זאת אומרת, אתה יכול לראות 50 פעמים בתורה שיש מצוות שנועדו להזכיר לנו יציאת מצרים. המון. למשל, ציצית. גם בפסח, הכל, כל הבנקות שלנו. או מזוזה. עכשיו, אתה יודע כמה זה חשוב מבחינה חברתית? זאת אומרת, אתה נוסע עכשיו לחול. אתה נתקע, פתאום אתה רואה בית עם מזוזה. אתה יודע שהוא חבר מועדון. נכון. או שאתה רואה מישהו הולך, אתה נתקע באיזה מקום, אתה רואה מישהו עם זקן, עם ציצית. חבר מועדון? לידני, כן, חבר מועדון. והדברים האלה קוראים לכל מי שמסתובב בעולם. אבל היום כולם יש חוזרים, גם מספר כחול. חוזרים למצרים, כל הצעירים. הולכים מבלות בדם. אנחנו לא אמורים להתרגש מדור 2-3. לא, הם גם אנחנו רצים, לשם. אנחנו רצים, אנחנו רצים למרחקים ארוכים. המספר הכחול על היד זה ברית מילה. אתה יודע מה המספר הזה עושה? מה? הוא גורם לילד שגם אם הוא ירצה, הוא לא יוכל לעזוב את המועדון. הבנתי, זה כמו ברית מילה, נכון? נכון, הוא ביום השמיני, אם הוא על בשר עולתו. אתה שואל בן אדם, אתה עושה ברית מילה, הוא אומר, אני יהודי. כן, אבל אתה לא דתי, מה, יש לך מונופול על הדת? מי אתה שתגיד לי מתי לעשות ברית, מתי לעשות ברית? לעשות ברית, אתה שמתחשק, כי מאכפתך אם אני דתי או לא. זאת אומרת, הוא לא שם לב שכשהוא עושה ברית לבן שלו, הוא משמר את העדות שתהיה כבולה. הוא גם לא יודע להסביר למה הוא עושה את זה, למרות שהוא לא שומר שבת, הוא לא מניח תפילין. זה לא אכפת לי, העיקר שיש רצף. כי אתה עורך דין, העיקר שיש רצף, כמו שאמרת, מהעדים הראשונים עד היום. יש לנו גם מסע לפולין. כל שנה. פסח. אבל זה לא כמו ברית מילה, כן. פסח. אתה מושיב אנשים 7 ימים, 7 ימים, לאכול מצות. אתה יודע מה זה? זה לא פשוט בכלל. מי שעבר פסח כהלכתו, לא ישכח את פסח. כל שנה, 7 ימים, אנחנו חוזרים למחנות. יושבים סביב השולחן, אוכלים בהסבה, אוכלים מרור, ואומרים, זכר לזה, זכר לזה, זכר מצרים, לזה. מכות. יש לנו גם, יש לנו את אקסודוס שלנו. אקסודוס שלנו זה חג הסוכות. יש לי בסוכה. מה זה סוכה? אנחנו רגילים לזה. אני לפני 27 שנים, התגוררתי בהונג קונג, ואני הגעתי שם בסוכות. והגעתי לבית הכנסת, היה שם
זה גוי סיני, הרבה שנים שהיה שמה של בית הכנסת שם, אתה יודע, יש תחזוקה. ואני הייתי בחור צעיר, אז הוא ראה אותי ודיבר איתי, אז שואלתי, מה זה? מה זה? מה זה הבמבוג הזה? שם בונים סוכות מבמבוג. מה אני אגיד לו? יצאנו ממצרים, יצאנו ממצרים, מה אני אגיד לו? תקשיב, אמרתי לו. אמרתי לו, אני, אתה יודע מאיפה אני בא? אמר לי, כן, מישראל. אתה חושב שנולדנו כולנו שם? לא היינו שם. אנחנו היינו עבדים. היינו עם של עבדים. שיעבדו אותנו, העבידו אותנו עבודת פרך. אבל יום אחד התפרענו, התאגדנו, מרדנו, ויצאנו לדרך עד שבאנו להולילנד שלנו. בדרך, זה לקח 40 שנה. איפה ישנו? במדבר. בבמבו. בסוכות. לכל משפחה היה במבו, אני אומר לו. וכיוון שאנחנו הגענו לארץ וההורים שלנו לא רצו שאנחנו נחשוב שהכל מגיע על מגש של כסף, שזו צרה של ילדים של עשירים, שהם לא יודעים להעריך את מה שיש להם, אז כל שנה ההורים שלנו בונים במבו. אז אנחנו שואלים אותם, למה אתם עושים במבו? ואז הם מסבירים. שתבין, אדוני, שזה שאתה קר בבוקר ויש לך בית ויש לך משטרה של יהודים וצבא של יהודים ומדינה של יהודים, זה לא מובן מאליו. ושילמו הרבה בחיים שלהם. בדיוק. מה אתה אומר? הוא אומר, זה כל כך חינוכי, זה כל כך יפה. זה מתאים ליהודים, אמר לי הגוי. תגיד, ומתי זה היה הבמבוג הראשון? הראשון. גם ביקש ראיות. אמרתי לו, לפני 3,303 שנים. מסתכל עליי ככה, הוא אומר לי, זה לא נכון, רבי. אמרתי לו, למה אתה אומר זה לא נכון? הוא אומר, כי אם זה היה נכון, מזמן היו עושים עליכם סרט בנשיונל ג'אוגרפיק. כי זה לא יכול להיות. נכון. נצחיות עם ישראל ונצחיות התורה הם הוכחה לשימור המגילה ולשימור המועדון. זאת אומרת, אנחנו לא צריכים להיות בדור הראשון כדי להיות בטוחים שזה נכון. אז יבוא הקונספירטור ויגיד לך, אדוני, עורך הדין, אבל זה לא 100%. אנחנו בבית משפט לא צריכים 100%. אנחנו צריכים מעבר לספק סביר. נכון. לכן, אם מישהו שואל אותך, איפה אתה יכול לדעת שזה נכון, אז תגיד לו שני דברים. שתהיה לך דרישה מעצמך ומהתורה באותה רמה, ושתסביר לי איך אפשר למנוע את הכחשת השואה בעוד 100 שנה, בוודאות משפטית. רעיון שהוא טוב. יחבר את שני הדברים האלה, הוא יגיע לתורת ישראל. הוא יבין ישראל. לרעיון של... זאת אומרת, אנחנו לא צריכים להאמין. וידע אתה היום והשבות האלה לבביך. האם אתה היית מוכן, כעורך דין, שהיוקרה שלו חשובה לו, לייצג את התיק של עם ישראל בבית המשפט של ההיסטוריה, לאור כל הנתונים האלה ושיעורי הבית שתעשה, כדי להוכיח שהתורה היא אמת? כן. אני חושב שזו מתנה גדולה מאוד מאוד לחג השבועות שבא עלינו לטובה, שבו זכינו לקבל את התורה שעד היום, למרות הכל, העם היהודי ממשיך לקיים אותה. אני מאוד מעריך את זה, שהגעת, עזבת את העבודה, ברחת מאולמות המשפט כדי לבוא לשבת איתי כאן. תודה רבה לך, עורך הדין שרון הארי, חברי הטוב, שיהיה לך חג שמח. חג שמח, תודה רבה גם לכם, צופים יקרים, שהייתם איתנו. אנחנו מקווים שנהנתם, ובעזרת השם, נשמח שתשתתפו איתנו בתוכניות נוספות. חג שמח לכם.